שמח על ההזדמנות הזאת לבוא ולקחת את הפלטפורמה ואת השירות של ניפנדו ולהצעיד את החברה לעולם דיגיטלי יותר, אוטונומי יותר, חכם יותר ומדויק יותר. ניפנדו בעצם הקלה עלינו על כל התהליך הידני ועברנו לעידן האוטומציה. ממש מהיום בעצם הספקים של ניפנדו יכולים להקדים תשלומים בגין חשבוניות מאושרות כבר בלחיצת כפתור אחת, בלי לשנות שום דבר בתהליך העבודה הטבעי שלהם בתוך המערכת. אין איש לוגיסטיקה או איש אבטחת איכות שיהיה מוכן לחזור אחורה. גם הספקים מאוד מרוצים מזה שהם יותר רופאים ופחות בירוקרטיה. העיקרון המשמעותי שצריך להדגיש פה זה ספקים ישנו את הראש, אי אפשר סתם לשלוח משאית. תראה את התעודת משלוח, תראה שהיא תקינה. זה ממש אירוע משנה מציאות בפן של לוגיסטיקה ואבטחת איכות. לחלוטין הייתי ממליץ לארגונים אחרים לקחת ולבחון את הפתרון של ניפנדו. אני מאוד בעד קדמה טכנולוגית, חד משמעית, ממליצה. ווין ווין ווין.